מאי דף סמך גימל. הגמרא דנה בהקשר למה שלמדנו במשנה, שיהודי שיש לו שדה בסוריה, אם ידוע שיש לו שדה בסוריה, והוא מוכר פירות, הוא חייב להסר. והוא לא נאמן לומר שהם מאוסרים. ככה למדנו במשנה. שואלת הגמרא, תאמן תנינה. במסכת פאה למדנו נאמנים על הלקט ועל השכחה ועל הפאה בשעתן העניים, בזמן שמחלקים לקט, שכחה ופאה, ויש להם פירות, הם נאמנים לומר שזה מלקט, שכחה ופאה. אף על פי שיש להם בידיים גם כן פירות שהם קיבלו מכל מיני אנשים, שלא בטוח שהם פטורים מן המעשר, בכל אופן הם נאמנים. אז שואלת הגמרא, והאחה את אמר אכן? זאת אומרת, כמו ששם, למרות שיש ומצוי בידם דברים אחרים שהם כן מחויבים במעשר, העניים נאמנים על הלקט ועל השכחה ועל הפער. אז למה כאן האדם הזה שאומר שזה גדל, ידוע שיש לו שדה, ואומר שזה שלו, רק זה מאוסר? למה הוא לא נאמן? הרי אם הוא היה טוען שהוא קנה את זה מן הגוי הוא היה נאמן, אז למה לא יהיה לו מיגו? אז מה הם יודעים שיש לו גם שדה שלו שחייבת במעשרות? מה זה שונה מהעניים שלמרות שיודעים שיש להם גם כן פירות שהם קיבלו בחזרה על הפתחים שהם מחויבים במעשר, בכל אופן הם נאמנים. מחלקת הגמרא חילוק גדול. טמאן שתיקתו פטור, העני שישתוק. מה היה הדין? אני אתלה שהפירות שיש לו זה בא מלקט, שכחה ופאה. בשע... כמובן בשעתם, שאז יותר מצוי. לכן, אם הוא אומר שזה משם, הוא ודאי נאמן. גם אם הוא לא היה הוא אומר, הוא היה באמת פטור. ברם האחה, שאנחנו יודעים שיש לו שדה בסוריה, מן הסתם, הפירות שיש לו זה מהשדה שלו. ואם כן, הוא לא ייסר. שתיקתו חייב, לכן כשהוא בא ואומר שזה מוסר, הוא לא נאמן, גם אם הוא יגיד שהוא קנה את זה מן הגוי, הוא לא יהיה נאמן. וטניקה, עת ששתיקתו פטור, אז כשהוא בא ואומר להקל, נאמן להקל. ברמחה, שהוא צריך לבוא ולפרש, פירושו להקל, כאן אינו נאמן. טניקה, גוי שהיה צווח ואומר, בואו ותלו לכם ממני. הפירות ההם, תדעו לכם, הן פירות עורלה, הן נטע רווי. הוא לא נאמן, אין לו נאמנות להחמיר. כי אני אומר, הוא סתם רוצה לשבח את הפירות שלו, להגיד שהם באו מאילנות שרק עכשיו נטעו בו אותן. אם אמר מגוי פלוני הבאתי, <coughs> כך אומר הגוי הזה, הוא אומר את זה לחומרה, כאן הוא נאמן להחמיר, דברי רבי. כי בדבר שהוא יחשב, שאפשר לברר, אומר רבי, הם מאמינים לו. חכמים אומרים, יש כאן כאלה גורסים, רבן שימא בגמליאל אומר, דברי הגוי לא מעלים ולא מורידים. רבי יהודאן ביי, מה יהיה הדין, לפי רבנן שאמרנו לא מעלים ולא מורידים, מה הדין אם הגוי הזה היה צווח לפי תומו? עוד שאלה, רבי יהודאן ביי, הדדתם מקוטי כגוי? איזה דין ניתן לקוטי? אז הוא עונה ואומר, דה התפלגון, קוטי כגוי, דברי רבי. הבן שמעון בגמליאל אומר, קותי כישראל לכל דבר. אמרנו במשנה אם ידוע שיש לו שדה, כמובן שמה בסוריה, אז euh, הוא, לא, הוא לא נאמן לומר שזה מאוסר. אמר רבי בון בר חייא, והוא, והוא שיהיה רוב מכנסו או משלו. רוב הפירות שהוא מכניס הם מהשדה שלו, אבל אם רוב הפירות לא מהשדה שלו, אז הוא בוודאי נאמן לומר שזה מאוסר. למה? כי במקרה כזה בשתיקתו פתור. ישראל שהיה לו אריס בסוריה ושלח לו פירות ואמר הרי אלו מאוסרים. התשובה היא אני אומר מן השוק לקח. וממילא גם כשהוא אומר שזה מאוסרים הוא נאמן. אבל בתנאי והוא שהוא יהא אותו המין מצוי בשוק אז יכול להיות שהוא באמת לקח מן השוק. אל תחשוב שמדובר לא סוף דבר שדווקא שאין לו בא, מאותו המין לתוך שדהו ורק אז אני אומר הוא לקח מהשוק, לא, אלא אפילו יש לו מאותו המין לתוך שדהו, מכיוון שאותו המין מצוי בשוק, אני תולה שהוא לקח מהשוק, ובמקרה כזה זה מותר לסמוך עליו כשהוא אומר שזה מאוסר כי מן הסתם שתיקתו מותר. עד כאן דף ס"ג.